טוב, האמת היא, יש לי עובדים שגם הגיעו למשכורות האלה, כן, זה אמיתי. עובדת אחת שהגיעה למשכורת הזאת, וגם אחרי זה גם עקפו את זה. 29,000, בוא נגיד שהעובדים פה גם מרוויחים סכומים לא רחוקים, 15,000 יש פה, 23,800, 29,000, כן, זו אותה אחת שעשתה את ה-29,000, 12,800, 20,000, זה ילדה צעירה, בת 23, בחורה צעירה, 7,500, 20,000, טוב, וכל אלה, הרבה מהם באו מהאתר הזה, אז אם אתם רוצים, אני אתן לכם קישור לאתר הזה. יש פה באתר הזה אחלה משרות, גם אני מפרסם בו כמעסיק. יש פה הרבה משרות באתר הזה, אתם מוזמנים להיכנס ולהירשם, הרשמה חינם פה למעלה, להירשם, מתחבר למעלה, תרשמים 2 שניות ואתם מקבלים גישה למאגר של עשרות אלפי משרות, שביניהם יש הרבה עבודות מהבית, קלדנות, כתיבה, הזנת תוכן, סקרים ועוד ועוד. ואחלה משרות, כמו שאתם רואים, יש לי משרות של 10,000, 7,000, 15,000, כל אחד שמגיע, 9,000, וכן הלאה וכן הלאה, 11,000.